שלום אמא, בחרתי להרים אותך לשיעור מולדת. שלום. יש לי כמה שאלות עבורך. איפה גדלת? גדלתי בנווה מונוסון, כמו שאת גדלה היום. זה היה רחוב, האמת עם אותם רחובות, רק שברחוב תמר היו בניינים שהם יותר נמוכים, בניגוד להיום שהבניינים יותר גבוהים. מה היה המקומות המעטפים עלייך? המקום הכי מועדף עליי, מאוד מאוד אהבתי את שבט הצופים, היה לי שם מאוד כיף. והרחוב שלי שאני גדלתי בו זה רחוב ספיר, פעם לא היו בו אבנים עד שבנו אותו, היה בו פשוט חול ומאוד אהבנו לשחק בחוץ בחול. איך היה נראית בית הספר בו גדלת? בית הספר בו גדלתי זה היה בית ספר אורניים, אני גם למדתי פעם היו רק 2 כיתות בבית ספר, אם היום יש לכם 3 אז אני הייתי נגיד ד' 2, אתם ד' 1 נכון? 3. אתם ד' 3, אז לא הייתה ד' 3 שאנחנו למדנו, וגם לא היה את הבניין של החטץ, אבל חוץ מזה בית ספר אורנים נראה אותו דבר, המקלט היה אותו דבר, והקומות העליונות היו נראות אותו דבר, ואנחנו קיבלנו מזגנים רק בכיתה ד'. מה היה המקום? איפה נולדת? באיזה בית חולים? נולדתי בבית חולים וולפסון, שהוא בית חולים שנמצא בחולון. מה היה המקום האהוב עלייך שהיית משחקת בו אחר הצהריים או מקשקשת עם חברים? האמת שמאוד אהבתי להסתובב במונוסון, לא היה איזשהו מקום ספציפי, היינו קובעים בכל מיני מקומות. לא, אני לא חושבת שהיה מקום ספציפי. כמו שציינתי מקודם, מאוד אהבתי את הצופים, את הגן שעשועים, משהו כזה. איך התחבורה הייתה נראית אז? לא הייתה תחבורה ציבורית במונוסון. כשרציתי לנסוע לתיכון, אז היינו צריכים לצאת ממונוסון, בצד של הצופים, לעלות על קו 37, ולהגיע לאן שאנחנו רוצים. היום, אגב, מאוד מאוד כיף לי, שיש לי הרבה חברות שחזרו למונוסון. חשבו שאנחנו היינו ביחד מבית ספר אורנים עד סוף י"ב, ונשארנו חברות בצבא, והיום הרבה חברות שלי גרו במונוסון, והן מגדלות את הילדים שלהם כאן, והמשפחה שלהם גרה כאן. זה משהו שמאוד מאוד נעים לי וכיף לי, ואני מאחלת גם לכם את זה. יש עוד משהו שאת רוצה לשאול אותי מתוקה? לא.